אנחנו עם תת-אלוף במילואים מירי רגב, מתמודדת ברשימה הארצית של הליכוד במשבצת הנשים. מירי כיהנה כדוברת צה"ל ושימשה כצנזורית צבאית ראשית וכמתאמת מערך ההסברה הלאומי במשרד ראש הממשלה בתקופתו של אריאל שרון. מה גרם לך להצטרף לתנועת הליכוד ולפוליטיקה? תמיד הייתי ליכודניקית, כאחת שגדלה בקריית גת, להורים שעלו ממרוקו, חייתי במעברה 8 שנים, ראיתי שם את יוצאי עדות המזרח, את הקשיים שלהם, מה שהם עברו, פיתחתי תפיסה חברתית שתכף נדבר עליה. חוץ מזה, הליכוד מבחינתי תמיד היה הבית, אם זה בתפיסות ובהשקפת עולמי, הייתה לי תקופה שחזרתי בתשובה, כך שמבחינתי אני אדם מסורתי, אני אדם שארץ ישראל חשובה לי, ארץ ישראל, ירושלים בירתנו לנצח נצחים, אסור לנו לוותר על אף שעל. גם אחרי ההתנתקות ראינו שהקונספט של החזרת שטחים נכשל, בכל מקום שאנחנו יוצאים החמאס תופס את השטח. אנחנו צריכים לשמור על המדינה שלנו, על האנשים שלנו, לחזק את המדינה, ואין לי ספק שרק הליכוד יכול. מה את מעוניינת לעשות בכהונתך בכנסת במידה ותיבחרי? אני מתכוונת להתעסק בנושאים החברתיים. מאז ומתמיד הייתי רגישה לשוויון הזדמנויות ולקיפוח. גם כדוברת צה"ל פתחתי את הדלת לאנשים מהפריפריה, לשכונות, לנשים, לאנשים צעירים. אני מאמינה שאנחנו בכנסת, בממשלה, צריכים לפתוח את הדלת ולאפשר לאנשים מהפריפריה הזדמנות שנייה להצליח, להשתלב במשק הישראלי, להשתלב במשרות בכירות, להיות יותר ויותר באקדמיה. אני מתכוונת להוביל את התהליך הזה יחד עם חבריי לכנסת ועם ראשי הערים, חברים במועצות ואנשים שהנושאים החברתיים מעניינים אותם. בשלושת השבועות האחרונים היית בכל הארץ, בפריימריס פגשת את תנועת הליכוד, לראשונה כאיש פוליטי, החוויה הזאת שינתה אותך, נגע בך? החוויה הזאת היא נהדרת לי, אני פוגשת אנשים מקסימים, אנשים חמים, אנשים פתוחים, אנשים שהם ככה מייצגים את הדברים שאני מאמינה בהם, אוהבים את הארץ, אוהבים את האדם, אוהבים את המסורת, אני פשוט מרגישה טוב, אני מרגישה בבית, אני מרגישה הרבה אהדה, הרבה תמיכה. אני שמחה מאוד לפגוש את האנשים האלה. אני שמחה מאוד שאחרי השירות הצבאי שלי, שתרמתי כל כך הרבה לביטחון המדינה, החלטתי להצטרף לליכוד ולעזור ולהשפיע לאנשים הנהדרים האלה שאני פוגשת, ויחד איתם לקדל את הנושאים החברתיים שכל כך כואבים להם. מירי רגב, תודה רבה לך ובהצלחה. תודה רבה לכם.